אני, התנועות, הזיכרון שריר שלי עושה תנועות שפשוט לא עובדות. לא השתנה, לא גדלנו, לא קטנו, מה? שמונה? אתם אמורה לדעת את זה בסוף, אמורה, לא. תשע, לא סגורה ל... הם באים אחר? אתם באים אחר? לא. למה? לא, אנחנו נוסעים לבית שבע. לא, מי? כאילו, אני לומדת. טוב שי, רצית את הפרס? אני לא מרמה, אני חושב שאתה צריך לשמור את הפרס שלך. בניגוד לסתיו, שלא מאמין בצ'יטים בכלל. אני רק עושה צ'יטים. אני יודע. על מה אנחנו... כולל אם זה לשרוף לי את השמירה וכאלה. מה? אביו, אתה עוד הולך לבית כנסת? עכשיו זה... לא נראה לי שזה... אה, אין לך, כן. אבל נתתי אותך לשמור... אז שי, תבין אותה, תבין לו את שלו. כן, אבל אחרי שנתת לי ככה. קנינו לך משהו, מה זה מגניב? יום הולדת שמח. זה בלי קשר למה שאביעד הבטיח לך. טוב. אביעד הבטיח לו? אה, כסף. בליגה פלג'נד. סתם לפי פיזור, משהו מוזר לי. נראה לי כאילו יש... אז צריך להביא עוד כיסאות. אתה קרוב? עשיתי את החלק הקל, שזה שכבה אחת. מה? החלק הזה יהיה יותר קשה. גדלתי. אבי, אולי תפתח את השלמה שלך, תראה לו. כן, כן, אחת הייתה מתנה להביאו ואחת קניתי לנו כי היא הייתה מגניבה. היא גם איכותית, היא לא סתם, היא כאילו זזה טוב. אוקיי. נכון, סתיו? כן. אז חוץ מהספורט של קטיה, מה חדש? תתחדשי. מישהו שם לב. אני לא יודעת. היי, אני אמרתי לה, עוד בחצי תמונה. נכון, את ראית. כשאף אחד לא ראה. אנשים כאילו לא שמים לב, כי נראה לי שהם רגילים שהיה לי קצר, אז הם כזה... לא יודע. אין, תראה, הוא עושה אנבייל שם. הוא עושה אנבוקסינג. אנבוקסינג. כבר ראיתי מה אמור לצאת. אבל הוא עושה אנבוקסינג. איזה סכום? ובכן, אני רואה פה זה חד צבאי. תסובב אותה. אוקיי, שתי שליש. זה מיינדפאק. אני במקומך הייתי עושה כזה... הנה. רגע. במקומך הייתי עושה כזה... זה פרצוף, זה מוצא חן בעיניי, ככה עכשיו. סולד. גם אני אוהבת אותך המון המון. תופתה שלי. אופה. אוקיי. טוב. וואו, דילגתי על שלב אפילו. וואו, לא רגע. זה טוב. תפתור, אני אעשה לך טוב. תנסה לסובב גם את ככה, על כיבולים אחרים, סדרים עצמם של קוביה. לא, מה קרה עכשיו? ריברס, קונטרול זד, קונטרול זד. זה ריברס. אוקיי. לא, זה גיט ריסט, אחי. הרד, אימאלה, מה קרה לי? איכשהו זה נראה יותר טוב. זה לא היה ריברס, כי זה נראה יותר טוב. אוקיי. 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 You found my face. אוקיי. אוקיי, עוד אחד. המוח שלי מתפוצץ לראות אותו זזה. אוקיי. צריך לנגב את הזה, תביא בפית. אחות, סקשן, סקשן. לא, ממנו. רגע, סתיו, לא, אבל גם כאילו, רגע. זה של הילדה. גם הוא לא מזיע. אתה לא יודע. תיקחת לו את המצח לאחרונה? מי מארגן כיתות? לא, הם לא במקומות, אוקיי, עוד פעם. כן, אני אביא עוד רגע.
הייתי צריך להתחבר ל-League of Legends כדי לתת לו את הזה, ואז אני מוסיף אותו בפרנד, ואז הוא כאילו התלהב, חשב שהתחלתי לשחק. אבל מסתבר שהוא חייב להיות חבר שלי 24 שעות לפני שאני יכול לתת לו מתנות. אוי! כן. וואלה. True story. אז בעצם הוא עדיין לא קיבל את זה. לא. מה לעשות? אוקיי. זה טוב. רגע, זה כאילו אפשר להוציא ולאכול? איך זה עובד? חשבתי שאתה תיקח לו את זה, אני רוצה לתת את המאוטה. מה נהיה? מזגל. איפה? לא עכשיו. מסתבר שהביאו לך גם עכשיו. בבית הכנסת. קודם, מה זה? מיץ עגבניות. קח, מיץ עגבניות. למה אתה מספר ככה? כי אמרה! למה את מספרת ככה? אוי, לא. מה עשיתי? אה, בסדר, הנה. שעות תאומות? וואי, זה מתחיל לראות לא... לא fourth dimensional. וואו! או מיי גוד! וואו. זה עצמו. כן, היה נחמד. והנה הפרס שלך, זה המקום הראשון. זה הכל. זה מיץ עגבניות רגיל, זה לא ספוט. מה זה לא ספוט? כאילו זה לא מהסלואו ג'וסר. אה, אז איך עשיתם את זה? סתם, אנחנו היינו צריכים את הבקבוקים של זה. פלט אאוט קנינו את זה. אה, אוקיי. שפקנו לבקבוקים. למה? אה, מיץ עגבניות של ה-V8. אני לא יודע אם זה V8, אבל זה כאילו מיץ עגבניות. זכוכית כזה, לא... כן, כן. מה? זה צריך לדום. טעמתי, זה טעים לי נורא. כן? כן, מאוד טעים. אני נורא סלע. אז אתה יכול להפסיק את המצלמה. אה. ככה? זה מזושה.